אז נבנה לנו טבלה, טבלה תראה ככה. 90 עם סלפה, 90 פלוס סלפה, 180 עם סלפה, 180 פלוס סלפה, 270 עם סלפה, 270 פלוס סלפה, 360 מינוס אלפא, שזה כמו 0 מינוס אלפא, שזה כמו מינוס אלפא, 360 פלוס אלפא, שזה כמו 0 פלוס אלפא, שזה אלפא. אנחנו בונים כרגע את הטבלה שנקראת טבלת השם והסימן, שהיא מכילה 32 מעברים חשובים, הכרחיים וקריטיים. בלעדיהם אין לנו כמעט בלתי אפשרי לעבוד. אנחנו נדבר על סינוס, אנחנו נדבר על קוסינוס, אחר כך נדבר על טנגנס, ואחר כך נדבר על קוסינוס. אני רוצה להזכיר לכם משהו, וזה חשוב לי שתקשיבו למה שאני אומר עכשיו. אני אראה את הטבלה הזאת בשלוש גישות. גישה אחת של הבנה אמיתית. גישה שנייה דרך זהויות חדשות. וגישה שלישית זה טריק נוח לזיכרון. בסוף משתמשים בטריק, אבל כל הדברים חשובים. בקדם, תגיע ועשות הכי לזכור, תתחיל את השאלה לעוד שני שיעורים. תזכרו מה הדבר חשוב, שבקדם עשיתי איתכם את זה ואת זה, לא עשיתי את זה. אבל אני מדבר גם על זה. אתה תחליט בסוף אם צריך לזכור או לא צריך לזכור, אני אישית לא זוכר את זה, אבל אני יודע לעשות את המניפולציה בראש בצורה מאוד מאוד מהירה, אני חושב שאתה גם תצליח בקלות לעשות את זה. וזה כאילו יחשב שאתה זוכר את זה, למרות שאתה לא באמת צריך להגיד שכרגע אני מדבר על אלפא חדה, בהמשך אני אוכל להרחיב את זה לכל האלפות, אבל כרגע אני מדבר על אלפא חדה. יהיה לי פה הערות, אני אסקוף אותם פה בצד. על 90 עם סלפה אנחנו בעצם מדברים על הנקודה הזאת, סל הבי. 90 ועוד אלפה אנחנו מדברים על הנקודה הזאת, 180 פחות אלפה אנחנו מדברים על הנקודה הזאת, 180 ועוד אלפה אנחנו מדברים על זאת, 270 פחות אלפה אנחנו מדברים על זאת, 270 ועוד אלפא, 360 מינוס אלפא, 360 פלוס אלפא, וזה קודם כל הדיבור שלנו. בואו נכתוב את הקורדינטות B, C, D, E, כמו אני מפספס משהו כמו שאני אגיד לי, F, עשיתי את זה בסדר רץ, נכון? G, H ו-A. אני יכול לראות פה משהו שקרה. אני שם לב שערך ה-Y נמדד על ידי סינוס, וערך ה-X נמדד על ידי מי? קוסינוס. עכשיו אני מחזיר לאט לאט את התמונה מהקואורדינטות אל הטריגונומטריה.
אני מציע לכם שנייה להסתכל, אז אני גם אצלם לכם את הלוח. תסתכלו על הלוח. אני על סינוס, אז אני מבקש עכשיו להסתכל לאט לאט על הנקודות, ואך ורק על ערך ה-Y שלהם. אני רוצה רק לכתוב את ערך ה-Y שלהם. ב-90 מינוס אלפא, מה ערך ה-Y? X. תמשיכו. מה ערך ה-Y? X. ערך ה-Y, X. ערך ה-Y, X. מה ערך ה-Y? Y. מי ממשיך להגיד לי? מינוס Y. מינוס X. מינוס X. מינוס Y. תראו כמה זה קל. למה X שווה? לקוס סינוס אלפא. תכתיבו לי, למה X שווה? לקוס אלפא. למה X שווה? למה Y שווה? סין אלפא. למה מינוס Y שווה? מינוס סין אלפא. מינוס קוס. מינוס קוס. מינוס סין. ממש ממש, אנחנו בונים את זה מתוך ההבנה. אחר כך אנחנו נראה טריק מהיר, שלפי דעתי יותר קל להזיז את זה. בואו נעבור על השורה של הקוסינוס. הקוסינוס, אני מסתכל על ערך ה-X. שוב, ערך ה-X נמדד על ידי קוסינוס. ערך ה-X. ערך ה-X הוא y, ערך ה-x הוא, קדימה, מינוס y, מה אחר כך? מינוס x. מינוס x. מינוס x. מינוס y. y. x. יופי, כל הכבוד. יאללה, למה שווה y? סינוס אלפא. ומינוס y. מינוס סינוס אלפא. ומינוס קוס אלפא. ומינוס קוס אלפא ומינוס סינוס וסינוס וקוסינוס וקוסינוס. טנגנס, אני רוצה להסביר לכולם שהוא סין חלקי קוס, וקוט הוא קוס חלקי סין, ואני אתן לכם כמה רגעים גם להעתיק וגם להשאיר לעצמכם את התותן, אני אשאיר את האחר.